ילדים וילדות, קבלו את גוגו, האח הקטן של גגה. נו, עכשיו זה הזמן. אמרתי לך, שאני קורא לך אתה צריך לעלות. גוגו. קוקומלון, בוא רגע. בוא שנייה. אני מתבייש. טוב, בסדר, סתם. הלו! שלום! מה קורה, קוקומלון? תקשיבו, אני קוקומלו והוא גוגו. גוגו מלו. תקשיבו. אתה לא גוגו מלו, אתה גוגו. גוגו. אז שימו לב, אני מבקש, זה בינינו, לא לגלות לגגה שנפגשנו, ונעים מאוד להכיר. למה? למה לא לגלות? כי גגה, אתה מכיר אותו, אחרי זה הוא עושה לי על זה סרטים, והוא לוקח לי את החסה המגולגלת. אבל אתה גם רוצה להיות כוכב, אתה רוצה שיכירו אותך, זה בסדר. שמע, מה? מי שרוצה להיות כוכב, הוא כוכב. מה אני צריך להגיד כוכב? אני כוכב, כוכבי. מה אתה חושב? בקיצור, אתם הולכים להכיר אותו, ואתם הולכים לצחוק איתו, ולהשתולל איתו, עייפת אותי, קוקומלון. מה עייפתי אותך? אני מספר לילדים. מה? ספר. טוב, אתם תגלו מה גוגו אוהב לשחק. נכון. מה אוהב לאכול. נכון. ומי החברים שלו. חברים ומה שלי. התחביבים שלו. נכון. ומה אוהב לעשות. לא לגלות את זה! מה? שאני אוהב לעשות. סתם, אני אוהב לעשות. בקיצור, תעקבו אחרינו, אצלנו פה בערוץ. חולים עליכם! שישי עם תרופות. גגה. ביי, שישופישו, ביי.